שורש הבעיה של המלחמה הזו, שזה בעצם ההגדרה על מהות האלוהים. המלחמה כרגע היא מלחמה שנעשית על ידי מפלגות, פוליטיקאים, שלטי העולם. אין באמת מדינות, אין באמת תרבויות, אין באמת זרמים. יש כוח אחד שבעצם מנסה להוביל את העולם. ואנחנו יהודים באנו לתת אור לגויים על פי התודעה שלנו, כך החדירו בנו בתורה. שאנחנו ניתן את האור לגויים, ומכאן ינבע האור הגדול, ומכאן יגיע המשיח. זה קורה רק כי אנחנו לקחנו את הרעיון. בעצם לתת אור זה לא אומר שהם פחות מוארים מאיתנו, שלהם את אותה יכולת הסתברותית לתפוס את אותו האור. ברעיון. מסכים ברעיון התודעתי שקיים בנו אור. זה אומר שאנחנו בעצם מסכימים להגיע לתאומות עם מאוד אמיץ, נשמות מאוד אמיצות שמסכימות להגיע לתהום עמוקה ששוברת ומביאה את כל הפחדים לצוף על פני השטח, רק כדי להתוודות לאלוהים האמיתי שיאחד פה את כולם, שזה אלוהים של כל הדתו, שכולם מאמינים בו, כולנו גם סוגדים לו ואומרים לו אמן. וזו שאלה שכל אחד יצטרך לשאול את עצמו, האם מהות הדת היא שמגדירה את הנשמה ששוכנת בכם, האם הדת היא שנותנת לכם את התשובה? אני אדם מאמין, וגם רוני, אנחנו כן מאמינים שקיים כאן שם שהוא רק תואר למשהו. אני לא אכנס למהות האלוהים, כי זה באמת מאוד עמוק ואבסטרקטי. חייבים להבין שהאוניברסליות הזו שמראה אותם, אין סוף הסברויות למה אנחנו יכולים להיות, נותן לנו כרגע הזדמנות. גם אם החושך כאן קיים, וגם אם קשה כאן, יש לנו הזדמנות לעשות משהו שלא עשינו אף פעם. זה להתעורר ולהבין שאנחנו בעצם לא רוצים להיות מנוהלים יותר, בין אם זה פוליטיקאים, בין אם זה משפחות עשירות, ומחליטים לנו איזה אוכל נאכל, איזה מוזיקה נשמע. להפסיק להקשיב לכל מיני מעונבים כאלה שיושבים חליפות לכל מיני משרדים או אולפני טלוויזיה.